אנטיגון הרקס. אהלן, תמר, סתיו, אהוב, מה העניינים? אתם עושים פאנק בעברית, שזה בערך אחד הדברים שאני הכי אוהב בעולם. זה היה בחירה מודעת, הפאנק בעברית? כן, אחי, זה בחירה מודעת. יש מחסור בגדול. קודם כל, כבר פחות ופחות. כל הזמן יש להקות חדשות ומעולות שעושות פאנק בעברית, אבל סתיו, אני לא ניגענו פאנק אף פעם, ו... קוקי הייתה במס, מיסטר אירוס. נכון, לך יש לו שאלבומי סולו. כן. וסתיו מתופף במסך הלבן גם. בין היתר. זה פעם ראשונה של שלושתנו לעשות ביחד העניין הזה של פאנק פוליטי, כאילו, של בכלל להתעסק עם הדבר הזה בארדקור שלו. פוליטי זה לא רק ביבי, זה גם כאילו... תרבות האונס על כל גווניה ומיניה וכדומה, וכל הגזענות המגניבה וצבעונית ש... שמאוד באופנה היום. כן, שמלבבת לנו את החיים. אז כאילו היה חשוב לעשות את זה, מבחינתנו היה חשוב לעשות את זה בפאנק, ומבחינת קוקי אני חושב היה חשוב לעשות את זה בעברית, כאילו. פשוט כדי שזה יעבור כמו שזה אמור לעבור. ויש לכם, קודם כל, אתם שוב לא קיימים הרבה זמן, ועוד לפני אלבום ראשון, אני ראיתי מהצד, קודם כל, כבר הרמה של הופעות ממש מדהימות שלכם. Thanks, man. ותגובות עוד יותר טובות מסביב, כאילו, ויש, מה שנקרא, יש דיבור כבר על הלהקה, עוד לפני שיצא אלבום, שזה ממש אחלה. ורק כאילו עניינתי לדעת אם אתם, גם בגלל העברית וגם בגלל שיש לכם שירים נגיד כמו רחמים, שזה שיר מדהים. רחמים זה לא רק שם של סבא. וזה לא רק שיר שמתקשר עם פאנק, זה כאילו, השאלה אם גם זה בחירה מודעת, שבא לכם לא רק שכנע את המשוכנעים, מה שנקרא, וקצת להעיף את זה, קצת לזעזע אנשים שמבחוץ. בטח. יש. בטח, אנחנו כאן לזעזע לחלוטין. Are you shocked yet? לא, זה ממש ממש חשוב. גם אנחנו לא מגבילים את עצמנו בשום צורה, לא לסצנה ולא לסוג ההופעות שיצא לנו לעשות עד עכשיו. אנחנו ממש פתוחים להעביר את המסר לכל מקום. אז מהשנה האחרונה, מכל הופעות שלכם באיבנטים של פאנק יותר או אינדי פחות או יותר, מה נגיד הכי שמח אתכם לראות ולגלות? או אתם שאתם באים קצת יותר מבחוץ, לא כמוך? או מה ההפך, מה היה חסר לכם וקלטתם ש... לא קיים. בפאנק? כן. וואו, קשה לי לבוא בטענות לאנשים שמחלים את זמנם ותקציבם והאנרגיות שלהם בשביל לנסות להזיז כאן משהו מתוך האמונה שלנו בזה שלמוזיקה באמת יש כוח. ויש לה כוח לשנות תודעה, ושינוי תודעה מוביל לשינוי במעשים, ובעצם בתקווה יוביל לאיזשהו שינוי במקום הזה. שאלה. אז כאילו כל האנשים... בדוק. אז כאילו כל האנשים שמתעסקים בדבר הזה, זה מין כזה... אנחנו מכירים אותם, אנחנו יודעים שאם היה לנו עוד זמן ועוד כסף ועוד אנרגיה, היינו עושים פשוט הרבה יותר. ואם המדינה הזאת הייתה טורחת לאפשר לנו לעשות יותר, אולי גם היה לנו קצת יותר קל, אבל זה לא באמת המקרה. אז כאילו לבוא בטענות לעניין הזה, לא, הפאנק בייחוד בשנים האחרונות ממש ממש משמח. די כיף, אני גם חושב. לגמרי, די קול פה. די קול פה. די קול. כאילו, די חר פה, וממש, כאילו, נהיה קצת קול פה. אז מה נשמע? מה אתם הולכים לנגן? אנחנו נגן שיר שקוראים לו בוז הורג שלטון. אופה. הוא עלה לנו אחרי שצפיתי בנאום מגניב לעלה של ברק כהן, שהוא אחד האקטיביסטים האהובים עליי, אחרי אמה גולדמן. ויש בו גם טריביוט נסתר לא נסתר כל כך, יש בו גזל מאוד ברור לקרס, שזאת אחת הלהקות הכי אדירות. מרגש מאוד. יאמן. יאללה, בפרקות הבית. יס. יאללה.